This is Dror Moshe Kasuto. Thanks for watching. Shalom uvracha, fourth candle of Hanukkah, fourth holy day of Hanukkah. And every coin has two sides, so like that you can experience a huge illumination in those days of Hanukkah. You can feel clearly that huge illumination is illuminating the darkness, so you're basically also experiencing darkness while being busy with the mitzvah. I realized that the mindset of a person should be always aimed inner and to be set in a positive direction, or else he finds himself outside and not happy and frustrated because of not feeling connection to what that he is doing, he does. So we'll take a deep breath and reconnect ourselves to what that we do, and Bezrat Hashem, with help from heaven, we will feel the pleasant of Hashem and the mitzvot. L'shem yichud kud shabarichu shchinte v'tchilu urchim urchim udchilu liachadash em yud kebevav kebichuda shalem b'shem kol Yisrael. הנה אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות חנוכה, כמו שתקנו לנו רבותינו זיכרונם לברכה, עם כל המצוות הכלולות בה, לתקן את שורשה במקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. ויעלה לפניו יתברך כאילו כיוונו בכל הכוונות הראויות לכוון במצווה הזו, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל המלחמות ועל התשובות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים, בכל שמונת ימי החנוכה, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. מעוז צור ישועתי וחנה אל לשבח, תיקון בתפילתי ושם תודה נזבח, ושם תודה נזבח, לתחין מטבח מצער המנבח. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח, חנוכת המזבח, רע לתחין מזבח מצער המנבח. אז אגמור בשיר מזמור
חנוכת המזבח ראו צבא נפשי בידון כוחי קילה חיי מררו בקושי בשעבוד מלכות עגלה בשעבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חיל פרעו וכל זרעו ירדו כאבן במצולה דביר קודשו הביא אני וגם שם לא שקטתי ובנורגש והגלני כי זרים עבדתי כי זרים עבדתי ואין רעל מסכתי כמעט שעברתי חיל בבל זרו בבל לקץ שבעים נושעתי קירות קומת בראש ביקש אגגי בן המדתה ונהייתה לו לפח ולמוקש וגבתו נשבתה וגבתו נשבתה ראש ימיני ניסית ואויב שמו מחית רוב בנה וכנענב על העץ תליטה יבנים נקבצו עליי אזי בימי חשמנים ופרצו עוד מקבליי ותימו כל השמנים ותימו כל השמנים ומינות הקנקנים נעשה נס לשושנים ולבינה ימי שמונה קרו שיעור ענני בסוף זה רואה קודשך וקרב קץ הישוע נקום נקמד דם עבדיך מאומה הרשע מאומה הרשע כי ירחה לנו הישוע בין קץ לי מערה דחי אדמון בצל צלמון הקם לנו רואים שבעה אנא בכוח גדולת ימינך אתה תרצו רק הברינה תמך סגבנו תארנו נורא סגבנו תארנו נורא נגיבור דורשי חודך כבעבת שומרם ברכם תארם רחמי צדקתך תמיד גומלם תמיד גומלם חסין קדוש ברוב טובך נהל עדתך יחיד גאה לעמך פנה זוכרי קדושתך שבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות יודע תעלומות יודע תעלומות ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד מזמור שיר חנוכת הבית חנוכת הבית חנוכת הבית לדוד הרוממך אדוני כי דיליתני כי דיליתני ולא שמחת אוי ולא שמחת אוי ולא שמחת אוי ולא שמחת אוי אדוני אלוהי שיבעתי אליך שיבעתי אליך אליך ותרפאני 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 אדוני אלי תמין שאול נפשי מין שאול נפשי חייתני מיור דיבור זמרו לאדוני חסידיו חסידיו והודו לזכר קודשו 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 כי רגע באפו חיים ברצונו חיים ברצונו בערב ילין לכי ולבוקרינה ולבוקרינה ואני אמרתי ואשבי ואשבי בעלמות בעולם אדוני ברצונך עמדת להרי עוז עמדת להרי עוז הסתרת פניך הייתי נבעל אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן
And that's it for tonight. And Bezat Hashem, you are more than welcome to keep on enjoying all the good stuff from the Emuna family, Emuna project, presenting our life to the world. You see, Dror, love, enough. That's our life. We hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emuna.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.